דוקטור גיא מחוף הבא אלינו. שלום. דבר איתו אחרי המבזק על מה? על רעיונות שחוזרים של התנתקות, התכנסות, התאמללות. אלה רעיונות שכל מטרתם לאמלל את הישראלים ואת הערבים. על זה נדבר. הנה דוקטור גיא בכור, העורך המפעיל של אתר ג'י פלנט. אהלן. היי. בוקר טוב. אתה רוצה לדבר על התנתקות? כן. והסיבה שאתה רוצה לדבר על זה? כי עכשיו אני בדרך כלל לא מתערב בענייני בחירות, וקרקס הזה תמיד נמשך. לא כך, אותי לא מעניין. אני מתערב בעניינים נקודתיים, מקצועיים, וזה כאן. התחילו בחזרה לדבר על התנתקות, אפילו בשיחה שהייתה לכם, אומרים מהגושי התנחלויות לא, או מכאן כן, התכנסות, הצטעפות, כל מיני מילים שנועדו רק לאמלל יהודים וערבים, וזה מה שקרה בהתנתקות הקודמת. אז שיהיה ברור, ושאף אחד לא יגיד אחר כך לא ידעתי, הנה עכשיו הוא יודע. כל התנתקות כזאת, כל שטח ערבי עצמאי, המשמעות היא טילים, מרגמות, ורקטות על נתב"ג, על תל אביב, על חיפה, על ירושלים ועל השרון. על האולפן הזה. ושאף אחד לא יגיד אחר כך לא ידעתי. כי זה בערך מה שיקרה. בין אם זה יקרה מיד או אחרי שנה שנתיים כאשר חמאס ישתלט שם על אבו מאזן שאין לו יכולת לעמוד בפני עצמו. השקט שיש לנו עכשיו, העובדה שאוטובוסים לא מתפוצצים, היא לא מובנת מאליה. לילה, לילה, בדיוק כמו התקרית הקשה שעכשיו דיווחנו עליה. כוחות של צה"ל ומערכת הביטחון פועלים בעומק השטח הערבי, כדי שלא יהיו אותן רקטות, פיגועים ואוטובוסים מתפוצצים. זה לא נכון מה שנאמר עכשיו על ידי הכתב, שזה נועד לעשות שקט ביהודה ושומרון. זה נועד לעשות שקט במדינת ישראל. ויש אנשים שחושבים שהדברים מובנים מאליהם. הם לא. אז זו הנקודה הראשונה. עכשיו, אפשר לומר שהאם אני נגד נסיגות בכלל? ממש לא. הראייה שלי היא פונקציונלית לטובת מדינת ישראל ומדינת ישראל בלבד. אז בעד איזה נסיגה אתה, בעד איזה נסיגה אתה כן? הייתי במשך הרבה מאוד שנים בעד הנסיגה מלבנון. אנשים טיפשים במשך 18 שנה נשארו שם, לצערנו הביאו למותם של 1,000 חיילי צה"ל, ולא הועילו בכלל הביטחון. ולכן, 10 שנים, גם באולפנים, קראתי לצאת, מפני שאם אפשר לשגר קטיושות מעבר לרצועת הביטחון, אז מה עשינו? ואם רצועת הביטחון איננה מביאה תועלת, אז בשביל מה היא קיימת? ואז למה זה קרה אגב? למה נשארו כל כך הרבה שנים? כי הממסד צדל, והיה יקל, וקישור ללבנון, אנשים התפרנסו מהקשר הזה, אבל ביטחון זה לא הביא. אז הכרתי למשל את אורנה שמעוני, שאולי עכשיו רואה את זה, וניהלנו מאבק לצאת מלבנון. זה היה דבר מאוד לא פופולרי. כמו שגם להגיד... אורנה שמעוני 400. כן, אישה מאוד יקרה. כמו שלא פופולרי עכשיו להגיד בסקטורים מסוימים שאין לצאת מיהודה ושומרון, כדי שזה יביא טרור. מה ההבדל אגב? ההבדל הוא שבלבנון לא הייתה אוכלוסייה אזרחית יהודית שנתנה עורף. חיזבאללה לא קשור בנו, יש לו את הסיפור הלבנוני שלו, ברגע שהתנתקנו ממנו ונפרדנו, הלך לעדייניו, ואכן כך קרה. זאת אומרת, יש לו את הסונים ואת השיעים, ואחר כך יש את סוריה, ויש לו את היהודים שלו. כן, אבל בוא, גם הוא גם צבר כוח מטורף והניח אותו מולנו 100,000 טילים או כמה. לא מתעסק איתך, הוא גם לא יתעסק איתך. יש לנו ברית עם חיזבאללה. ברית היא שונה, ברית, בברית כל צד צריך לתת משהו, ואנחנו נותנים לחיזבאללה שקט בגבול הדרומי שלו, הוא נותן לנו שקט בגבול הצפוני שלנו, הגליל מעולם לא פרח. ברית זה לא ידידות, לא חייבים להיות ידידים בשביל ברית. אז כך שאני לא מודאג. צה"ל כמובן מוכן לכל תרחיש, אבל אני לא רואה סיבה. 2006 זאת הייתה טעות. זה מסוג המלחמות שנעשו בטיפשות. לא היה צורך במלחמה הזאת, ואם הייתה מלחמה הייתה צריכה לגמר תוך יומיים, ולא תוך יותר מחודש. נקודה שלישית, קראתי באיזה מקום שאני תמכתי בהתנתקות ברצועת עזה. אז זה הזמן לספר מה היה, וזה מעניין. איפה קראת את זה אגב? בערך שלי בוויקיפדיה. אוקיי. זה נחמד שאתה מגלה דברים על עצמך, דרך הערך שלך. אני לא אמרתי את זה, אברי שאל אותי. ואני לא כתבתי את זה, כך שאני רוצה לתקן את זה. צריך שכל אחד יכתוב את הערך של עצמו בוויקיפדיה. אבל זה לא נכון, אז אני בא לתקן ואני גם רוצה ללמוד על ההתנתקות עצמה.
מה שכן היה, כאשר כבר היה ברור שתהיה התנתקות, היה חבל לי, מי שמכיר את הגישה שלי, אני תמיד של תן וכך, היה חבל לי שאנחנו רק ניתן ולא נקבל כלום. וכתבתי את זה. וגם אז הימי אוסלו היו. ואני ראיתי בהתנתקות צ'אנל נפרד, שאיתו אפשר להשיג דברים, בלי הסוגיה של פליטים וירושלים, שמזה לא יצא שום דבר. קרא לי בזמנו אריאל שרון, שהיה ראש הממשלה, והיה מנהיג הליכוד, ונפגשתי איתו בלשכתו, והוא אמר לי, מה דעתך על מה שאנחנו הולכים לעשות? ישב שם דובי וייסקלס מימיני, אריאל שרון ממולי, ואגב, הוא כתב, היה לו מין פנקס כהינור קטן, וכל מה שאני אמרתי, משך יותר משעה, הוא פשוט כתב. בעצמו. ודפים בעצמו, זה דבר שהדהים אותי. ואני אמרתי לו, למה לתת בלי לקבל? זה בדיוק הגישה שלי תמיד, אותו דבר גם פה, אין חד צדדי. אמר לי מה? אמרתי לו, תראה, כמנהג הסוחרים, כך אמרתי לו, אנחנו יכולים לדרוש, אבו מאזן, לא מדובר על חמאס אז, הוא מקבל את עזה, מה הוא נותן? אפשר להוציא מזה תועלות. ואז אחרי השיחה הארוכה הוא קם, ואמר, וזה היה סוף השיחה, איתות לזה, הוא אמר לי, כמנהג הסוחרים ננהג. אבל הם לא עשו את זה. אבל הם לא עשו את זה. ואנחנו רק נתנו, ואז התראיינתי לעיתון למקומון של אשדוד, בכוונה, ואמרתי להם, אתה זוכר את חייך בפרטי? כן, אני לא מתראיין הרבה, אני לא מתראיין הרבה, בכוונה. ואמרתי להם, יהיו רקטות על אשדוד, דבר שאז נראה הזוי, אבל זה בדיוק קרה. ועכשיו אני אומר לציבור שלנו, יהיו רקטות תנתב"ג, לא יהיה תיירות ולא יהיו עסקים, ושאף אחד אחרי השיחה הזאת לא יגיד, לא ידעתי. עכשיו כולם יודעים. וואי וואי. יופי. תודה רבה. תודה רבה. רשמנו את זה בפרסי בגלל הכהינור הקטן שלנו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.